שמי נעמי פארן, אני מנצחת ומנהלת מוזיקלית של מקהלות מורן. אנסמבל זמרי מורן הוא שותף היום לערב הזה. גיא המנצח, גם הוא חלק מאיתנו, הוא מנצח הבית שלנו, של אנסמבל זמרי מורן. הוא גדל במקהלה, זו גאווה גדולה. יש לי עוד כמה גאוות. כך אומרים? גאוות? כן? אם אתה אומר, אז אני... השנייה זה שציפי הייתה המורה שלי במדרשה למוזיקה שלמדתי, אז אני מאוד גאה על כך, על כל מה שהענקת לי. וגאווה נוספת זה אבנר איתי שיושב פה, שגם הוא היה מורה לניצוח שלי ובאקדמיה. והוא ביצע את היצירה הזאת בפעם הראשונה. תראו, לעבוד עם מלחין זה חוויה, לפי דעתי, החוויה הכי עמוקה ומעשירה שאפשר שתקרה בעולם המוזיקה. תחשבו רגע על באך, כן? וכל המקהלות שלו. מקהלה שעובדת עם המלחינים שחיים פה בארץ ומבצעת יצירות שלהם, יש בזה איזושהי חוויה עילאית ממש. כי צריך פה לחקור ולנבור ולחדור לתוך הדמיון של המנחים כדי שהיצירה תתממש. אחרת, אם אתה לא נמצא שם וחוקר את זה ומנתח את זה ומבין את זה ומתרגש, אז היצירה לא יכולה לצאת לאור. ואתם תראו פה יצירה שכבר נולדה מזמן, אבל היא כל פעם נולדת מחדש באופן אחר, כי מי שיוביל אותה זה גיא. זאת אומרת, הוא המנצח שחקר ויצר עם הזמרים ביחד את התוצאה הזאת. אני חושבת שהכיוון הזה של ביצוע יצירות ישראליות על ידי הרכבים כמו שלנו למשל, שמסוגל לעשות את זה, חשוב מאוד. תודה, ציפי, תודה רבה.